המשך סרטון. ככה זה נראה כרגע. כאן יש עוד 2 חדרים. פה יש עוד תאי שירותים פנימיים. כאן יש מקלחת אחת. וכאן יש עוד שירותים. כאן היו פה משתנות. כאן וגם חלק הזה. כאן יש פה עוד חדר. בטח היה חדר שאכלו בו. כאן יש עוד חדרון. וכאן ממול יש פה מטבח. ופה מקרר. זה גם מצב התקרות כרגע. סך הכל, לפי מה שאיתן אומר, יש פה 250 מטר מרובע.